יאללה. אני לא... מה אתה רוצה ריצה? אז בוא נדבר על הדרגה. אני חושב שכן, אבל עכשיו אומרים שאין. אוקיי, אז בוא נסגור את הנושא הזה. אוקיי, אז בוא נדבר שנייה אחת מה זה נגד זר על השולחן. טוב, לא זה טוב. יאללה, מה זה בכלל נגד? נגד... מה קרה? הזזתי את השולחן? זה בסדר? כן. כאילו זה טוב לי פה. מה רואה? אוקיי. שולחן זז? לא, לא רואים. שמע, תעלית לנו עכשיו ב-20 ג'יגה. 20 מגה. לא, אבל עכשיו כשעלית הקרוב זה יעשה פוקוס. אוקיי, בוא נגיד, נגע... זה בסדר. לא, הפוקוס זה בסדר, זה יסתדר, עושים פוקוס. בסדר, רואה. אוקיי, נגד יש לו איזשהו אורך מסוים. נגד זה יצור טכני, הוא יצור מכני כזה. יש לו איזשהו שטח חתך, ויש לו איזשהו חומר שממנו הוא עשוי. נגד זה יצור מכני, הוא לא תלוי במתח ובזרם שם. הוא נטו תלוי בגיאומטריה של החומר. האר הזה שאנחנו מדברים עליו, שאני נותן לכם שהוא אר באום כזה, מאיפה הוא הגיע? הוא הגיע מהנוסחה הזאת, רו כפול אל חלקי אס. רו זה נקרא מקדם סגולי של החומר. לכל חומר בטבע יש איזשהו רו, זה איזשהו מספר כמו המיו שיש לכם במכניקה, ככה יש דבר כזה, רו. למשל לזהב הרו הוא מאוד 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 קטן, לעץ הרו הוא מאוד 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 גדול. זה איזשהו מדד לכמה היצור הזה מתנגד לזרם או לא מתנגד לזרם. L זה כמובן אורך הנגד, אורך, ו-S זה כמו שאתם רואים פה, זה שטח החתך. כמעט ולא מתעסקים עם הנוסחה הזאת, רק תראו את מה עומד מאחוריה, כי זה, יש בזה היגיון. ככל ש-L יותר גדול, ההתנגדות יותר גדולה. זה נכון, כי תחשבו שיש לכם צינור ארוך, אז זה מתנגד לאורך יותר מרחק. שטח החתך זה הקוטר שלה, זה ה... הדבר הזה, של הצינור, ככל שהוא גדול יותר, יעבור דרכו יותר. ביוב כזה, זה זורם בקלות, אז ההתנגדות היא קטנה, בגלל זה זה במכנה. ככל שזה יותר גדול, זה יותר קטן. ואם זה קטן כזה, אז ייתן לחץ מטורף, אז ההתנגדות תהיה מאוד חזקה. אז יש היגיון מאחורי האר הזה. זאת הסיבה, דרך אגב, זוכרים שאמרנו על המנורה הזאת, שהאר לא משתנה? הוא לא משתנה כי האר לא תלוי בכלל במתח והזה, הוא תלוי נטו בר. ממה שהמנורה בנויה, אז אם היא בנויה מזה ומזה ומזה, לא משנה מה אני אחבר לה, היא תיתן את אותו אר. שוב, זה לא 100% נכון, כי כשהיא מתחממת, העסק הזה קצת משתנה, אבל מבחינתכם זה נכון. אוקיי, עכשיו מה אנחנו יכולים להגיד על האל הזה? אם יש, האל הזה, ככל שהוא יותר ארוך, ההתנגדות יותר ארוכה. אם הוא ארוך פי 2, זה פי 2, ארוך פי 3, פי 3 וכו'. אז זה הסיפור של הנגד משתנה. אז בואו ניקח תרגיל מאוד מאוד נחמד כזה. עם כל היצורים שלמדנו עד עכשיו, בסדר? שיהיה לנו איזשהו סוג של סיכום, נעשה דבר כזה. יש לי פה נגד משתנה, זה נקרא נגד משתנה. ויש לי פה, בואו נשים פה מנורה. ונשאל תרגיל אחד בכיוון הרגיל, ותרגיל אחד בכיוון ההפוך, אז יהיה לכם את כל התמונה על הנגד המשתנה. ופה יש מה שנקרא... זחלן. הוא יכול לטייל על העסק הזה. אוקיי. בוא נקרא לנקודה הזאת A, לזאת C. מה זה הזחלן הזה? זה פשוט אני יכול לטייל איתו איפה שאני רוצה על הנגד. לחבר אותו? לחבר אותו לאן שאני רוצה. בוא נחשוב, נמציא שיהיה לנו מספרים נחמדים. לא שורש 2 נקווה. אוקיי, בוא נגיד ש-RAB, כל ההתנגדות מפה לפה זה נגיד 100 אום. A-AB. המרחק מ-A ל-B, בוא נגיד שהוא, לא יודע מה, 50 סנטימטר. כרגע C אני עוד לא אומר עליו כלום. ניתן פשוט עכשיו שתי וריאציות. והמנורה שלי, בוא נגיד על הנורה הזאת רשום, גם על אלה צריך לכתוב. בוא נגיד זה R שווה 5, ואפסילון שווה, לא יודע, 24 וולט. אוקיי, ועל הנורה רשום את הדבר הבא. P שווה 24, V שווה 6 וולט. בואו נעשה דבר כזה. אז זה התרגיל. אין דברים כאלה. מה? לא קרה שום דבר.
כן, תגיד את הנה מיכל, הנה מיכל. הלו. אהלן. אני מיכל, נהיית בית הספר. וואן, נעים מאוד. זה בסדר, את רוצה לעשות את זה? הם ביקשו את זה שהם ידעו אחרי זה. הכי קרוב שהגעתי בחיים שלי לפיזיקה זה שבאתי מורה לפיזיקה ללמד בכיתה פיזיקה. כשנכנס לכיתה של פיזיקה זה כבר? כן, אז זה כבר, אז קודם כל, אני חווה אלינו, אני שמעתי רבות על אודותיך, ותודה, קודם כל שרמת את הכפפה, ותודה לילדים המקסימים שארגנו את זה. כל הכבוד להם באמת שמי זה... סאב. כל הכבוד. אוקיי, אז בוא נכין לנו רגע על המנורה הזאת את כל מה שאפשר, את R ו-I. אז מה יהיה הזרם על המנורה? בוא נכתוב לנו רק בצד את זה. P שווה VI ו-V שווה IR. אז מה יהיה ה-I על המנורה? זה P שווה V כפול I. אז 6 כפול מה נותן? 24, 4. וה-R יהיה 6 חלקי 4. איזה מספרים בחרתי? אחד וחצי. בוא נשנה את זה לה... לא, נשאיר את זה 24. בסדר שיהיה 1.5, יאללה, זה בסדר. 1.5. אז R שווה 1.5. ועכשיו, שני סוגים של תרגילים אתם יכולים לקבל פה. או מהכיוון הרגיל, או מהכיוון ההפוך. בואו נעשה אחד כזה, אחד כזה. אז תרגיל ראשון שישאלו אתכם, מה עוצמת הנורה עם C, אם BC שווה, בוא נמציא לו איזשהו פה, מרחק, בוא נגיד שהוא שווה 20 סנטימטר. זה 20 סנטימטר. ואיך אני בכלל ניגש לתרגיל כזה? תושה זה מתחיל, אתה רואה, לעשות בעיות, וזה אומר שהוא... אוקיי, אם זה 20 סנטימטר, זה נקרא דרך אגב נגד משתנה. זה 20 מתוך כמה? 50. מתוך ה-50, כלומר זה שתי חמישיות מהנגד. סליחה, שתי חמישיות מהאורך. אם זה שתי חמישיות מהאורך, אז זה גם יהיה שתי חמישיות מההתנגדות. זה הסיפור של נגד משתנה. כלומר, מה אני יכול להגיד על ה-R? 40. BC, זה שתי חמישיות מהמאה שלי. שזה? 20. 40 אום. 40. 40 אום, נכון. אז איך עכשיו אני ניגש לתרגיל הזה? מה ההסבר? למה? ההסבר הוא מפה, עוד פעם, אז בואו נחזור עוד לפה. אה, אוקיי, לא. זה 20 סנטימטר. כמה כל העסק הזה? 50 סנטימטר. אז אני מנצל 20 מתוך ה-50. זה הסיפור שהוא גדל פי משהו, הוא מתאים את עצמו אליו. אז אם אני מנצל 20 מתוך ה-50, אני מנצל שתי חמישיות. אז שתי חמישיות מהאורך זה כמו להגיד שתי חמישיות מהנגד. זה הסיפור של הנוסחה הזו. אוקיי. תכלס לא עובדים איתה, אז רק להבין מה עומד מאחוריה. שאם L קטן במשהו, ה-R קטן איתו באותו יחס. אז איך אני ניגש לתרגיל הזה? התרגיל הזה הופך להיות תרגיל כזה. 5. פשוט מציירים את מעגל כזה. אפסילון שווה 24, R שווה 1.5, ו-R שווה... 40, ופותרים אותו, רגיל לחלוטין, טור, מקביל וכו'. תתייחסו למנורה כאל נגד, לנגד המשתנה, זה נגד רגיל, לזה נגד רגיל. בואו נצמצם את המעגל הזה. אז כל אלה מחוברים? בטור. מה הנגד השקול פה? לא יצא אולי מספרים יפים, אבל את הרעיון נבין. 46.5. 46.5. ומה אבי עליו? 24. אז מה יהיה האי עליו? שמישהו יעשה רגע 24 חלקי הדרק הזה. עשרונית, עשו נעגל את זה בערך. אז זה 0 נקודה משהו. 0.52. 52, מספיק טוב. ועוד פעם, הנה, לדוגמת תרגיל כזה, אין טעם להתחיל לחזור לכל אחד מאלה. תחזרו רק מי שמעניין אתכם. בטור אמרנו מי נשמר? הזרם. אותי מעניין רק מה קורה למנורה. אז רק כדי זה אני רוצה לדעת מה קורה. אז נשים I שווה 0.52, V שווה ו-P שווה, כי ביקשו מה עוצמת המנורה הזו. P, נכון. אז את ה-P. אז בואו נעבור דרך ה-V.
או I בריבוע R, או נעבור דרך ה-V. אז בואו נעבור דרך ה-V שיהיה. אז כמה זה? זה כפול זה? 0.77. ואז P זה כפול זה? וגם 0.4. 0.4. 0.43. לא משנה, מספיק טוב. מה אני יכול להגיד על העוצמה של הנורה הזאת? לא בכיוון בכלל של מה שהיצרן רצה. הרבה הרבה פחות ממה שהיצרן רצה. הרבה פחות. אז הנה סתם, אבל זה מה שהיצרן ביקש. השאלה שלי זה כאילו, נניח עכשיו אנחנו מדברים בחיים אמיתיים, אני משלם עכשיו כאילו בחשמל. אתה תשלם הרבה פחות ממה שהיית אמור לשלם. אני אשלם פחות או שאני אשלם את אותו סכום ולקבל פחות? כאילו אני אשלם על 24 ומקבל 0. לא, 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 אתה משלם על מה שאתה צורך. אבל בתרגיל הזה אל תשכח שאתה צורך עוד יותר. אתה לא משלם רק על המנורה, אתה משלם גם עליו, כאילו אתה משלם על עוד יצורים. אז אתה משלם גם על הנגד המשתנה לצורך העניין. טוב, זה כבר עוד פעם, אפשר להפוך את השאלות האלה לבלי סוף. ועכשיו השאלה היותר מעניינת, מה הכיוון ההפוך? אז מה תהיה השאלה? מה תהיה עוצמת הנורא? ההפך. כמה זה יהיה עוצמת הנורא ומה יהיה? נתחיל במילה איפה. יש למקם את הזחלן? איפה למקם את הזחלן כדי ש... כדי שהעוצמה תהיה מקסימלית. נקבל אור מלא מהנורה. שאלה לגיטימית, נכון? איפה? אנחנו רואים שאם שמנו אותה פה, זה בכלל לא בכיוון של מה שהיצרן רצה. היצרן נותן הוראות, כאילו ההוראה הזאת היא מקסימלית? כן. לא הייתי אומר מקסימלית, אופן, אתם כל הזמן מתפסים על המילה מקסימלית. אופטימלית. אופטימלית. אתה יכול לעבור אותה, אתה רק לא נותן מצב אופטימלי, אורך החיים שלה יקטן, משהו יקרה למנורה הזאת. היא תיתן יותר אור, אבל יכול להיות ש... אוקיי. אז איך אני ניגש לתרגיל כזה? זה נקרא לגשת מהכיוון ההפוך. ועוד פעם, לא להיות בראש, טור מקביל, טור מקביל, זה לא עובד ככה. כל תרגיל יש לו את המשחק שלו, אז נגיד בתרגיל הזה בוא נצייר, אבל החוכמה היא תמיד תמירו לכם את התרגיל לצורת הכתיבה הזאת. אז יש לכם פה אפסילון שווה 24, R שווה 5. המנורה הזאת לא משתנה, אז ה-R שלה שווה 1.5. ופה אני שם איזשהו נגד שמבחינתי הוא כרגע לא יודע מהו. אחרי שאני יודע מהו, אני יודע איך למקם את הזחלן. אז זה נקרא תרגיל מהכיוון ההפוך. מה אני רוצה שיקרה? עדיין זו אותה שיטת עבודה, אותה שיטת עבודה. אתה יכול להגיד שה-R של הנגד משתנה הוא נגיד... אני לא יודע מה. 100 כפול T. אתה רוצה להכניס משתנים? אף כל אתה יכול לשחק עם יחסים, אני מציע לך לחכות איתו. תלך מסביב. מה אתה יודע? תלך מהמקום, מהנורה. אתה רוצה שמה יהיה עליה? ה-V שלה יהיה. ה-P לא מעניין אותי, תכלס מעניין אותי ה-I וה-V. אז מה יהיה ה-V שלה? 6. וה-I שלה יהיה? 4. נכון, ה-P שלה גם יהיה 24, אבל כשאני משרשר את עצמי אחורנית, ה-P לא משרשר את עצמו, מי שמשרשר את עצמו זה I ו-V. תשאלי, אני אחזור. בסדר? יהיה להם אותו I. אז יהיה להם אותו I, כי זה בטור, אז מה אני כותב? על כל אחד, עוד פעם, זו אותה שיטת עבודה, או מכאן או משם, אבל זה חוזר על עצמו. זה אותו I מפה? כולם, זה בטור. כולם בטור. לא, אבל מאיפה I בא? עוד פעם, השאלה הייתה איפה למקם את הזחלן כדי שנקבל אור מלא מהנורה. אור מלא מהנורה זה אומר שאני רוצה שהזרם עליה יהיה 4. אז אני דורש שהזרם עליה יהיה 4. עכשיו, בגלל שאני יודע שכל היצורים האלה פה בטור, אז מה יקרה לכולם? כולם יהיה 4. ו-4, בואו נמשיך למלא את זה. מה יהיה אבי פה? 20. 20, זה לא תגיד. וואי, זה יצא לו... איך זה קרה לנו? זאת אומרת ש... אוקיי, זאת אומרת שלא ייתכן מצב כזה במעגל הזה. אז נתתי את נתונים לא נכונים, 20. אז דפקתי את המעגל הזה. למה זה פה 20 לבנתי? מה? זה בכפול אה, כדי אה. אוקיי, אז נתתי, אוקיי, מבחינתי זה גם בסדר. אם קיבלתי מצב כזה, אז מה אני יכול לכתוב? זה גם שאלה הגיונית. אין פתרון. אין פתרון, זה צריך להיות פשוט על בי. הזחלן צריך לנו על בי. תסתכלי, האפסילון זה 24, נכון? הוא לקח 20, הוא לקח 6, הם כבר לקחו יותר ממה שהוא נתן, זה לא אפשרי דבר כזה, איפה שלא תמקליט כזה. אז ה-R שלך צריך להיות קטן יותר. אוקיי, אז זה כבר להמציא תרגיל אחר, המצאתי תרגיל לא טוב כנראה, אבל תרגיל הספציפי הזה שהמצאתי, אין מצב כזה. אז בוא ניקח מקרה אחר שכן יהיה מצב כזה, כי דפקתי את התרגיל. רגע, אני צריך את זה. דפקתי את התרגיל. זה טוב שאנחנו נדע. לא, שתראו, זה גם בסדר. אז המצאתי תרגיל שהוא לא בסדר. זה טוב שאנחנו נדע שיש גם מקרים כאלה. זאת אומרת שאת המנורה הזאת על המעגל הזה, אי אפשר...
אפשר לחבר, אי אפשר לתת לה את הוראות היצרן. אבל עכשיו שכבר אנחנו יודעים מה מחכה לנו, אז בואו ניקח מספר 3, אני רק אמחוק את הצד הימני אולי. הכל יכול למחוק. אני רק אמחוק את הצד הימני, בואו ניתן את אותה שאלה וניתן משהו כן הגיוני. אז אותה שאלה, נשנה את אפסילון, שיהיה עכשיו במקום 24, שיהיה מספר, בוא נגיד אפילו מספר גבוה, 60 וולט, כדי שבטוח יהיה לנו בסדר. אז איך המעגל הזה ייראה? אז איך המעגל הזה ייראה? כבר הג'יגות. הג'יגות פה דופקות מאוד מאוד יפה, אני חייב להגיד לך. אוקיי, R שווה, V שווה, I שווה. R, זה ככה. R שווה, V שווה, I שווה, אפסילון שווה. R שווה, V שווה, I שווה, כי כן חשוב שתראו איך אני בכל זאת משרשר את זה. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז התרגיל שלנו עכשיו כזה, R הוא 1.5 על המנורה, זה בסדר. R הקטן הוא? יכול להשאיר 5. 5, לא, אני משאיר אותו בסדר. ואני רוצה שהזרם האלה יהיה 4, כלומר המתח עליה יהיה 6. אז בואו נמשיך. מה יהיה המתח עליה? היי, הזרם עליה אמרנו? 4. אז המתח? 16. אוקיי, איך אני יודע לשרשר את עצמי לפה? רגע, מה האפסילון? והאפסילון אמרנו 60. אתה יודע שהיה הוא 4. היו בוודאות 4. ואתה צריך שהמתח פה ישרים. בדיוק. מעולה. אז אם זה 60. 60 פחות 26. 30. 60 פחות 26. 34. יפה, אז זה 34. שהחישוב היה 60 פחות, אמרנו? לא יכול לקרות לך משהו אחר? מה זאת אומרת? לא יכול לקרות לך ש34 ועוד ה6 ועוד ה20 לא יהיה אבל אני טוב, אז המעגל... זה הדרישה. זה חייב להתקיים אחרת המעגל, הוא מוזן. זה התנאי, אז אפשר לעבוד ככה? ככה, אנחנו עובדים, מה זאת אומרת אפשר? זאת הדרך לעבוד. אם זה לא יקיים את זה, זה נקרא חוקי קירקוף. חוקי קירקוף חייבים להתקיים. עוד פעם, אני... המתח פה הוא לכאן, זוכר מה שאמרנו ככה וככה וככה? אתה חוזר לאפס. שאם אני טיפסתי 60, זה חייב לרדת 60. זה כמו שאני אומר לך עוד פעם, אני נמצא בגובה מסוים, אני מטייב וחזרתי לאותו מקום. לא ייתכן שאני לא אחזור לאותו גובה. נכון. אז זה משהו לא בסדר במעגל שלך. אוקיי, אז מה נדרוש עכשיו? עכשיו אני יודע איזה R אני אקבל. אז מה תהיה ההתקבלות? 130 ו... לא, זה חלקות. זה חלקה או בחלקה? 8.5. אז עכשיו בוא נלך הפוך. אני רוצה לנצל 8.5 מתוך ה... 100. אה, זה 8.5? אז זה 8.5 חלקי 100. כמה זה 8.5 חלקי 100? 0.085. אוקיי, זה יוצא 0.085. כלומר, אני מנצל 0.085 מההתנגדות, אז כמה אני אנצל מהאורך? 0.085 מ-50 סנטימטר. יפה, אני אנצל 0.85 מ-50 סנטימטר. אז כמה זה? כפול 50. 4.25. 4.25 סנטימטר. אז מה המסר של התרגיל? אם אני אמקם את הזחלן הזה, 4.25 סנטימטר מ-B, אז אני אקבל את הנגד שאני רוצה, ואני אקבל את המנורה שאני רוצה. כן, אבל אתה עושה קצת, אני אגיד לך, אני מתאמץ וזה קצת קשה, אתה עושה קצת רעש. גיליתי שהנגד צריך להיות 8.5, עד לכאן בסדר? כן. וכמה כל הנגד הזה היה? 50. כן, 100. הנגד, 100. אז אני רוצה לנצל 8.5 מתוך ה-100. אז יחס הנגדים? יחס האורחים. יחס האורחים. לא, לא הבנתי. עוד פעם לחזור? כן. איזה השעה כבר מתחילה לי. בוא ניתן מספר יותר קל. נגיד הייתי אומר לך שאני מנצל 50 סנטימטר. 25 סנטימטר. אם אני מנצל, נגיד הייתי מקבל פה 25 סנטימטר, יהיה לך קל יותר לראות את זה. 25 סנטימטר, סליחה, קיבלתי התנגדות. כן, אני רוצה את ה... את ההתנגדות את רוצה משם. בוא נגיד שלא 8.5, יצא לי מספר, נגיד... 10. יאללה, 10 זה קל. נגיד יצא לי 10 אום. כמה זה 10 מתוך המאה? עשירית, זה קל לראות. אז אני רוצה עשירית מההתנגדות, אז אני רוצה גם עשירית מהאורך. אז זה 5 סנטימטר. אבל לא הבנתי למה חילקת את זה ב-100, אני רוצה... איך את מקיבה לעשירית? בואי, תגידי לי, איך הגעת לעשירית הזה? אחד. איך הגעת לעשירית הזה? עשית 10 חלקי מה? חלקי 19? לא נראה לי. חלקי 17? גם לא. עשית חלקי 100. למה חלקי 100? נכון. אז אותו דבר. אז הנה, זה גם, אבל בלי קשר, זו שאלה טובה מה שאת שואלת. כשאת נתקעת, תני לעצמך דוגמה שקל לך להתמודד איתה, ואז תשליחי לזה. אם נגיד הייתי אומר לך, זה 50 אום, 50 זה חצי, זה קל לראות. איך הגעתי לחצי?
עשיתי 50 מתוך המאה. אז אותו דבר פה, אני אעשה 8 נקודה אסבלי חלקי 100. אוקיי. טוב, אז זה נקרא נגד משתנה, גם הכיוון הרגיל, גם הכיוון ההפוך. דרך אגב, בתרגיל הזה יוכלו לשאול אתכם אחרי שמצאתם את הכל, מה מתח הדקים של הסוללה, מה הנצילות של הסוללה, כל השאלות הסטנדרטיות. אז מה נגיד מתח הדקים של הסוללה? 40. מה הנצילות של הסוללה? 40 מתוך ה-60. הנה, כל מהשאלות האלה עדיין יחזרו על עצמם. טוב. יש, באיזה סיטואציה הייתי יכול להגיד לקבל התנגדות של 110? כאילו, לא יכולת. אם זה חורג. אי אפשר בתרגיל הזה. בגג אתה יכול לקבל 100. לא, אני יודע. אז אי אפשר. התרגיל הזה לא מאפשר התנגדות של 110. טוב, תראו, בגדול, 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 זה כלי העבודה שלכם, זה נתתי לכם את החוש הראשוני. אתה יכול להסביר מה זה מתח הדקים? עשינו, מתח הדקים, את לא היית פה קודם? אוקיי, אז מתח הדקים זה זה. זה המתח על קצות הסוללה. זה מה שעליתי פה, פחות... זה המתח בין שתי הנקודות האלה. כמה לי פה עלית? 60 פחות 20. אוקיי, אפשר לקנח אם אתם רוצים, אפשר עוד פעם דברים קטנים, גשר וויטסטון וכאלה, אבל זה דברים נורא נורא... כן, כן, לא צריך. לדעתי זה דברים נורא נורא שוליים, אם את שואלים אותי. או לקנח באיזה תרגיל ככה יפה, או לעבור להרמונית. אפשר כמה מילים על הגשר. כמה מילים על גשר וויטסטון, אוקיי, יאללה, גשר. מה זה? וויטסטון, אוקיי, אז כמה מילים, זה דבר מאוד קצר, זה באמת דבר קצר. זה דבר קצר, אז אין בעיה לעשות. קחו רגע את התרגיל הזה. אוקיי, עוד פעם, זה לא דבר מסובך, אז זה בסדר, בוא נעשה. אוקיי, זה גשר וויטסטון. בוא נגיד שהנגד הזה הוא, אני סתם זורק מספר, 8 אום. הנגד הזה, אין לי מושג מהו. בוא נגיד שהנקודה הזאת A והנקודה הזאת B, ואני אומר לכם דבר כזה. RAB שווה, שיהיה עוד פעם 100 אום, ו-LAB שווה... יאללה, 20 סנטימטר, זה לא משנה, 24 שיהיה לו הרבה מחלקים, 24 סנטימטר. רגע, AB הוא נגד או משתנה? נגד. נגד, נגד. זה סימון של נגד. לא משתנה. הוא סוג של משתנה, כי כשאתה רואה שאתה מטייל עם הזכרן, זה מקבל חלק ו... סוג של כזה. מה זה? מה האל שלך אגב? לא, זה וולטמטר, זה סימון של וולטמטר. מה האל? מכשיר שמודד מתח. והאפסילון פה, בוא נגיד שהוא שווה... גם לא משנה לי. 12 וולט. זה חשוב התרגיל הזה בכל זאת בשביל לראות כל מיני תובנות קטנות. אוקיי, אז עוד פעם, התרגיל הוא כזה, יש לי פה נגד של 8 אום, שמתי פה נגד שאין לי מושג מהו, ויש, בוא נגיד שהנקודה הזאת זה C, וכל הנגד הזה זה 100 אום, וכל האורך שלו זה 24. זה נגד, זה סימון של נגד אצלנו. אוקיי? אז זה זחלן כזה שיכול לטייל עליו. אז בוא נראה מה יקרה פה. וולטמטר זה יצור, אמרנו, שמודד הפרש פוטנציאלים בין שתי נקודות. מה עושים עם הזחלן הזה? מתחילים לטייל איתו ומסתכלים מה אומר המתח. אם אתם רוצים... טוב, זה גשר וויטסטון, אפשר רק את הכל בבת אחת, אבל בסדר. בין שתי נקודות אנחנו מודדים פה. את רואה אותו, את השתי נקודות, מפה, הוא מודד את המתח בין שתי הנקודות האלה. כי הוא מחובר בין שתי הנקודות האלה. עכשיו, אנחנו מתחילים לשחק עם הזחלן הזה. והוא מתחיל לתת לי כל מיני מספרים. באיזשהו שלב הוא יגיד לי שהמתח הוא אפס. מה זה אומר שהמתח הוא אפס? והנה, זה בדיוק מה שהתחלתי לכם בתחילת השיעור להגיד, את ההבנה העמוקה של מה זה מתח אפס. מתח אפס זה אומר שהפוטנציאל פה והפוטנציאל פה אותו דבר. בואו רגע נחזור למספרים שעשינו בתחילת השיעור. הפוטנציאל פה זה אפס, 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 אפס. מה הפוטנציאל פה? 12 וכו'. אם הפוטנציאל פה שווה לפוטנציאל פה, מה המסר מאחורי זה? הרי פה, מה יקרה? אז בואו נשחק קצת עם הזרם. הזרם יזרום ככה, ככה, יגיע לצומת פה, מה יקרה לו? יתפצל, אנחנו יודעים, יגיע חלק לפה, חלק לפה. ועכשיו קורה פה משהו מאוד מאוד מעניין. הוא מגיע פה לצומת. מה אמור הזרם היה לעשות? להתפצל. אבל, הנה אבל הזה. מפה לפה אין הפרש פוטנציאלים. עכשיו, מה אמרנו על זרם? זרם רוצה לנוע מגבוה לנמוך. אבל אם אין הפרש פוטנציאלים, אז הוא לא יתפצל, הוא פשוט ימשיך ישר ולא יתפצל. למה זה קורה? עוד פעם, מתי זרם זורם? זרם זורם כש...
הוא נמצא בנגד, מה אמרנו? זוכרת שיש לנו נגד וזורם בו זרם? ואז עשינו את חץ המתח, כי פה יש מקום גבוה, ופה יש מקום נמוך. זאת הסיבה שהוא זורם. הסוללה, הרי מה הסוללה הזאת עושה? היא הפכה את זה למקום נמוך, ועלתה את זה, והפכה את זה למקום גבוה. עכשיו, מה קורה לשתי הנקודות האלה? הן באותו גובה. הן באותו כאילו פוטנציאל, זה אותו גובה. וזרם לא יזרום ממקום גבוה לאותו מקום גבוה. מה הוא יזרום? רק מגבוה. אז הוא לא יזרום פה לפה. כלומר, כשהוא יגיע לפה, זה המקרה היחיד שהוא לא יתפצל. ואותו דבר פה, כשהזרם יגיע לפה, הוא לא ילך לשם. למה? כי הם באותו גובה. ברגע שהם לא באותו גובה, אז הוא כן היה מתפצל. אז קורה מקרה מאוד מאוד חריג פה, שהזרם פה והזרם פה, אותו זרם. איך הם מחוברים אלה? בטור. לצורך העניין הזה מחוברים כאילו בטור, אוקיי? אז מה יקרה? למרות שבלי קשר הוא לא היה זורם פה, כי אין כיוונות מטר, יש פה בעיקרון התנגדות אינסופית, עוד פעם זה, יש פה כל מיני דברים עוד קטנים על הדרך, אבל בגדול אין הפרש פוטנציאלים פה, זה חשוב להבין, שהמטר פה והפוטנציאל פה והפוטנציאל פה שווים. בואו נמשיך לפתח את זה. אני עושה I שווה, I שווה, V שווה, שוב, שיטת העבודה הזאת לכל אורך תישאר. עכשיו, ברגע שאתם גיליתם את הנקודה הזאת, מה אתם תגלו כנראה? הרי יש פה בדרך כלל בגשר וויטסטון, יש פה סרגל כזה עם שנתות. ממש כמו במעבדה כזאת, אתם משחקים עם זה ואומרים, פה המתח הראה לי אפס. אז אין לכם בעיה למדוד את האורך הזה, ממש במספרים. בוא נגיד שהאורך הזה יצא לי, סתם אני זורק מספר, L שווה. שיהיה רק מספרים סימפטיים, זה מתוך 22. בוא נעשה נגיד 6 ו-18. נגיד זה 6 סנטימטר, וזה L שווה 18 סנטימטר. 6 ו-18, נגיד זה יצא רק מספרים כאלה. אז עדיין אני עושה R שווה, R שווה, V שווה, V שווה, I שווה, I שווה. בוא נמשיך. אני יודע את ההתנגדות. מה, אתה עושה כאילו זה נגד שונה לגמרי? זה כאילו, אני רגע... אני יכול להתייחס לזה כאילו זה שני נגדים. מה יהיה הנגד של הדבר הזה? 6 מתוך 24 כפול 100. 6 מתוך 24 זה רבע. אז אם זה רבע מהאורך, זה גם רבע מההתנגדות. זה 25. 75. וזה יהיה, אפשר בשתי דרכים. אם כל זה זה 100 וזה 25. 75. או פשוט להגיד שזה 18 מתוך. אז זה 3/4. 3/4 מזה זה 75. אוקיי, אז... זה הסיפור של גשר וויטסטון, שבעזרת השנתות האלה אני יודע את שני הנגדים האלה. ואז, מה אני יכול להגיד? עכשיו זה הסיפור של הנוסחה, איך פיתחו את גשר וויטסטון. בוא נגיד פה ה-I הוא I, אני לא יודע מה הוא לצורך העניין, בוא נגיד שזה I1 ו-I1. אבל אם זה לא מראה אפס... לא הבנתי. אם זה לא מראה אפס, אז אני לא אוכל לעשות מה שעכשיו אני הולך לעשות. אז אנחנו מניחים שהפולמר... זה הסיפור, שאלת מה זה גשר וויטסטון ספציפית. אני לא ידעתי מה זה גשר. גשר וויטסטון ספציפית רלוונטי כשזה שווה לאפס. אתה יכול לשים אמפרמטר פה, נכון? בעיקרון כן. כן, בעיקרון כן. גם ירא אפס. ירא אפס, כי... כן, זה יהיה אותו רעיון. מה יהיה המתח פה? הוא יהיה 8i1. ומה יהיה המתח פה? 8i1. לא, אבל תעבדו לי עם פרמטרים. R1. בואו נמשיך פה. בוא נגיד שהזרם פה זה I2 ו-I2. נמציא סתם מספרים. I2 ו-I2 פשוט. לא חשוב כמה זה מספרים. כמה זה אבי פה? 25 I2, ואבי פה? 75 I2. ועכשיו המשוואות, וזה משם, זה הסיפור של גשר וויטסטון. מה אני יודע על המטר... לוולטמטר הולך כלום זרם, נכון? בגלל זה ה-I2 בנגד... כן. בגלל זה הזרמים שלו. סבב. אז מה אני יודע עכשיו על המתח פה ועל המתח פה? הם זהים. הם בטוח זהים. כי אם זה אפס וזה משהו, זה אפס וזה אותו משהו. שני אלה יש להם בוודאות את אותו מתח. אז איזה משוואה אני יכול לכתוב? 25i2 שווה. יפה, ש25i2 שווה ל-8i1. אתה יכול לעשות גם את הראשון, i1. אני אעשה את הראשון. ומה אני יכול להגיד על המתח בין שתי אלה? I1R שווה ל-75I2. ואם אני אחלק בין המשוואות מה אני אקבל, בוא נחלק אבל הפוך, בסדר, נעשה את זה שיהיה לנו נעים יותר, ש-75 חלקי 25 שווה ל... R חלקי 8. אז R חלקי 8. זה הסיפור של... אוקיי, זה הסיפור של גשר וויטסטון. גשר וויטסטון זה כלי עזר למצוא נגד שאני לא יודע.
כלומר, מה אני עושה? אני שם פה איזשהו נגד שאין לי מושג מהו, ומטייל עם הזכלן הזה. ברגע שהמתח שווה לאפס, מתקיים יחס, אז עכשיו בואו עכשיו נשליך את היחס הזה באופן כללי. מה זה 75 חלקי 25? 3. אבל כן, אבל מה זה מבחרות? זה מבחרות? זה יחס הנגדים, זה כמו יחס ה... התנגדויות. זה יחס האלים. כלומר, מה שאני עושה, אני בעצם, אני מודד את LBC, מודד את LAC, וזה יהיה חייב להיות שווה ליחס בין R ל-R הנתון. R שאני מחפש ל-R הידוע. זה גשר וויטסטון. אז עוד פעם אני חוזר. גשר וויטסטון זה המערך הזה. משחקים עם הזכלן עד שהמתח הוא אפס. ברגע שהמתח הוא אפס, יחס האורכים כיחס ההתנגדויות. למה? הכל נובע מהמושג הזה שנקרא הפרש פוטנציאלים. שהפוטנציאל פה שווה לפוטנציאל פה. טוב, זה הסיפור של גשר וויטסטון, אבל זה מקרה מאוד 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 פרטי. לא יודע אם יהיה לכם אותו, אוקיי. יש? כן. אז ראיתם מה זה גשר וויטסטון. לא הרבה. לא, יש את הוולטמטר, אמפרמטר. לא צריך את זה, זה רק מורה על המס. זה רק, אוקיי, וולטמטר, אותם גם איתם יש משחקים. וקצב, קצב ועומס. אז בוא נגיד עוד משהו. טוב, מפסק. אמרתי, עוד פעם, זה שיעור שאפשר לעשות אותו בלי סוף, כן? זה... לא, רק הדברים... אוקיי, אז רק בוא נגיד משהו על הכלי מדידה, בסדר. כלי מדידה. אבל אמרנו שנעשה את הכלי. אני מוכן לעשות הכל. השאלה רק אם אתם נספיק לעשות את מה שאתם רוצים. המטרה היא בסך הכל קודם לתת לכם איזה פוש, שקודם כל העסק הזה לא יהיה באוויר. אז זו המטרה הראשונית. להתחיל לתרגל אתכם, אז עוד פעם, אני יכול לעשות גם 10 שעות. זה מה שאתם תקראו. אוקיי, בואו ניתן רגע משהו ממש ממש פשוט, אבל ממש פשוט. בואו נשים פה איזה נגד קטן. אוקיי, ממש אבל פשוט. בוא נגיד זה אפסילון שווה 6, R שווה 1 ו-R שווה 2. אוקיי, בוא נעשה אפילו בעל פה כבר בלי לצמצם את המעגל הזה, את הנתונים שלו. מה הנגד השקול של שני אלה? 3. אז מה המתח עליו? 6. 6 חלקי 3? 2. אז I שווה 2, I שווה 2. V שווה 4, V שווה 2. זה המעגל. עכשיו, אם אני רוצה למדוד את הזרם במעגל, אז אני שם פה מה שנקרא אמפרמטר. אמפרמטר, ככה מסמנים אותו, זה מכשיר שמודד זרם. אוקיי? מה הסיפור של אמפרמטר? אמפרמטר הוא בעצמו גם נגד. עכשיו, אם יהיה לו התנגדות, אז מה יקרה? הוא ידפוק לי את הקריאות של המעגל. נגיד, אם ההתנגדות שלו תהיה עכשיו 3 אום, אז הוא משפיע על הזרם. אז הוא ישפיע על הזרם, אז הזרם כבר לא יראה 2 אמפר, הוא יראה משהו אחר. אז מה התנאי שאמפרמטר לא יציק לי במעגל? אז אמפרמטר אידיאלי, זאת אומרת ש-RA שלו שווה ל-0, שאין לו התנגדות. כי אם היה לו התנגדות, או שפעמה הוא היה עושה, הוא היה דופק לי את הקריאה האמיתית של המעגל, הוא לא היה מראה לי את השתיים הזה שאני רוצה. אז זה הסיפור של אמפרמטר אידיאלי. מה זה זרם בנקודה? מודד זרם באיזשהו חתך שם של התיל. זה לא משנה דרך אגב אם תשים אותו פה, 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 כי זה הכל אותו זרם. איפה שהזרם עובר, רק לחבר אותו שם. וולטמטר זה מכשיר שמודד מתח בין שתי נקודות. אז אי אפשר לשים אותו כמו אמפרמטר פה, כי פה היה מראה לי מתח אפס. נגיד אני רוצה למדוד את המתח על הנגד הזה, אז אני שם אותו בצורה כזאת. הוא מודד את המתח בין שתי הנקודות האלה. אבל גם לוולטמטר יש נגד בתוכו. אבל תסתכלו מה קורה פה לזרם. כשהזרם מגיע לפה, מה קורה לזרם? הוא פתאום רואה צומת. איך שאני חיברתי את הוולטמטר נוצר פה צומת. אז מה לזרם הזה פתאום החליט שהוא רוצה? להתפצל. אבל אני לא רוצה שהוא יתפצל, כי אם הוא יתפצל, מה הוא יעשה? עוד פעם דופק לי את העסק. אז נדרוש ההתנגדות של הוולטמטר תהיה אינסופית. כלומר שהוא כל כך יתנגד לזרם, שהזרם שיעבור בו יהיה פסיק של הפסיק, והזרם לא יתפצל. זה הסיפור של היצורים האלה. איפה יכולים לתת לכם אותם, נגיד, בבחינה? פשוט לא יגידו לכם, הזרם פה הוא 8, אלא מה יגידו לכם? יצרו לכם פה אמפרמטר, ויגידו לכם, האמפרמטר מראה 8. אז מה אתם רק תסיקו מזה? שהזרם פה הוא 8. זה פשוט צורת הגשה לזרמים ולמתחים בתרגיל. רגע, יש לי שקרה. אוקיי. איפה אני צריכה לשים אמפרמטר כדי לדעת על איזה נגד הוא מראה?
את צריכה לשים את זה על איזה נגד שאת רוצה. בתרגיל הספציפי הזה זה לא משנה, כי הזרם במעגל הזה זה אותו זרם. לא, אבל יש לי 800 זרמים. אז את צריכה להחליט. ואני רוצה להחמר. אז אם את רוצה את הזרם עליו, את עושים לידו פה. איפה שהזרם לא יתפצל, מסכימה איתי שכל הנגיד הדבר הזה, זה הזרם שזורם עליו, אז תשימי פה, פה, איפשהו פה. את לא תשימי פה, כי פה זה כבר זרם אחר. אוקיי, ומה את רוצה? עכשיו, נגיד, והוולט מטר מראה לי 8. הוא אמור לראות לך 4. סליחה, 4. אז אני יודעת שכאילו ה-4 יהיה בצד כמו... מה גבוה ומה נמוך, את שואלת? לא, את לא יודעת, כי זה תלוי איך שמת את הקרוקודיל, אם את שמה ככה או ככה. אבל את מקבלת סכמה כזאת, את בתרגיל התדי. כן, אבל פה אני רואה נגיד שזה הולך מהפלוס, מצד ימין. תעשי את החיצים שלנו. הזרם הולך ככה, אז פה המתח הוא כאן, הזרם הוא לפה, כאן הוא לכאן, הזרם הוא לכאן, כאן הוא לכאן. עכשיו אני יודע בדיוק... רגע, לא, הוא לשם. הזרם הוא לכאן, אז המתח הוא לכאן, אני יודע בדיוק איפה, את נקודה גבוהה. זה הגבוה, החץ של המתח מראה לנקודה הגבוהה. פה הגבוה. חוץ מזה שהזרם הנגד, מה תמיד אמרנו, הוא זורם? מגבוה לנמוך, זה בטוח גבוה וזה לנמוך. קצת, צריך אני אומר להקל את זה קצת, זה לא... אבל אוקיי. טוב, אז זה הסיפור של כלי מדידה. ושוב, אפשר לעשות הרבה דברים, השאלה מה אתם רוצים, אם אתם רוצים גם הרמונית, אז אני רוצה להתקדם. הרמונית, הרמונית. אז אם אתם רוצים תרגיל, מה זה קשה ממש? אפשר לנסות את המשל תרגיל. בואו נגמור את כלי עבודה, אולי בסוף נעשה, לא יודעת, אחרת לא נספיק. עדיף, גם אני חושב, עדיף שתעברו לפחות, שזה כבר לא יסיד, שתוכלו לתת כבר... כן, כן. תגיד עכשיו, תגיד בנושא הזה בשמונה. אז הרמוני. לא, אז בואו נקטלג לכם את זה, בסדר שנעשה סטור, אז יהיה לכם כאילו לפי נושאים. אז אני אוקיי, אז הנה נעשה סטופליי כזה אחד. טק.